אתה הבנת את ההבדל? שאומרים מקסימום שניים, יש. אחד זה, עכשיו אם אנחנו מדברים על המקסימום שהוא לא יכול, אז ברור שהוא לא אמור להתאמן מקסימום שהוא לא יכול, כי הוא לא יכול. כל ההגדרה שלא יכול זה שזה יפצע אותו. אבל מצד שני, יש את המקסימום שאתה כן יכול. זה אומר שאתה עובדתית כן מסוגל, אבל אתה צריך מאמץ מקסימלי כדי לעשות את הפעולה. אוקיי? עכשיו, בהנחה שמצד ההגדרה, למה מתאמנים? כי המאמץ הוא יוצר את ההתפתחות, נניח. אוקיי, זה ההגדרה של אימון. בהנחה שההגדרה הזאת נכונה, זה אומר שבאידיאל, בהנחה שאתה רוצה לפתח משהו מסוים, אתה אמור להביא אותו, למקסימום מאמץ. עכשיו, מה ההגדרה של מקסימום מאמץ? האם זה אומר חזרה אחת במקסימום מאמץ? האם זה אומר הרבה חזרות בפחות מאמץ? לא יודע, אבל מה שמחויב זה מקסימום, לא, אבל מחויב, מהיבט מסוים אפשר להגיד שמה שמחויב זה שיגמר לך הכוח. זה מה שמחויב. עכשיו, שים לב שיש מצב שנגמר לך הכוח ואתה ממשיך עוד טיפה ואז אתה נפצע. אז זה קיים, או אז אתה חוטף דלקת, או אז דפקת את עצמך. עכשיו, מה המהות של העניין? המהות של העניין היא שהמאמץ מפתח אותך. עכשיו, בהנחה שהמאמץ מפתח אותך, אז אנחנו נשאל את השאלה הבאה. האם מאמץ זה 0 ו-1, זאת אומרת, האם זה או שאתה מתאמץ או שאתה לא מתאמץ? עכשיו, אם התשובה הייתה כן, או שאתה מתאמץ או שאתה לא מתאמץ, ואז אם אתה במאמץ מקסימלי זה נקרא מתאמץ, אם אתה במאמץ לא מקסימלי זה לא נקרא מתאמץ, אז התשובה תהיה שאתה צריך תמיד לעשות מאמץ מקסימלי. אבל מאחר שזה לא 0 ו-1, מאחר שזה לא או שאתה מתאמץ או שאתה לא מתאמץ, אלא זה רמת המאמץ, לכן ההיגיון אומר שככל שתתאמץ יותר, זה יביא, הסיכוי להביא יותר תועלת הוא גדול יותר, אבל לא מחויב שתתאמץ את המקסימום. כאילו, המחויב הוא שתתאמץ. זה מחויב, ואתה צריך להתאמץ. אוקיי, מה האמת? שאם לדוגמה נגיד בינם כל היום יושב על כיסא, רק יושב על כיסא כל היום. אבל בוא נניח שהוא באמת כל היום יושב על כיסא. קושרים אותו לכיסא, קושרים, הוא לא הולך. הוא יושב ככה חודש, חודשיים, שלושה, גם ללכת אחר כך הוא לא יכול ללכת. נכון, זאת אומרת, עצם שאתה הולך במשך היום, זה בעצם חיזק לך את שרירי ההליכה. זאת אומרת, אפילו שזה מאמץ כאילו רגיל. עכשיו, אלא מה? אז לכאורה, אז השאלה נשאלת היא, אז אם זה כל כך ברור, אז למה לא כל הזמן כולם מתאמצים את המאמץ המקסימלי? כאילו, בהנחה שכולם רוצים להשיג תוצאה. אז למה לא כולם כל הזמן עושים את המאמץ המקסימלי? אז התשובה תהיה שיש בזה גם את החסרונות שלו. מה החסרונות? קודם כל כי זה יותר מאמץ, צריך להתאמץ יותר. ודבר שני, כי יש לך גם את החיסרון שאם אתה הולך למאמץ המקסימלי, אתה יכול טיפה יותר מהמקסימלי ואז להיפצע. וגם חוץ מזה יש גם את ההיבטים שלא המאמץ רק מפתח אותך, אלא המאמץ נגיד והריפוי מהמאמץ. ואז אתה גם צריך לנוח יותר, זה יותר, זה יותר. כן, שנייה, אבל מה המהות של העניין? המהות של העניין הוא שאם אתה רוצה להתפתח יותר, אתה צריך להתאמץ יותר. זה נכון אבל. זה כאילו, זה נכון, אבל אם אתה חייב תמיד את המאמץ המקסימלי... זה מה שרציתי, כאילו, בהתחלה. עכשיו, מתי זה כן אתה חייב את המאמץ המקסימלי? אז אני אתן לך דוגמה. אם נגיד אתה אומר אני צריך להגיע ב... שנייה, נגיד שמישהו אומר, אוקיי, באיזה מקרה מצד ההגדרה הוא יהיה חייב להתאמץ מאמץ מקסימלי? אם הוא אומרים לו, תקשיב, אתה טוב, צריך תוך 3 חודשים להגיע למקסימום שאתה יכול. אז, ולא משנה, וזה אם המחויב שלו הוא להגיע למקסימום שלו, זה המחויב, אני צריך להגיע למקסימום שלי במינימום זמן, אז הוא חייב להתאמן בשיטה האופטימלית, בשיטה האופטימלית זה מאמץ מקסימלי, וכמובן שאתה צריך לשים לב לא לעבור את המקסימום שלך. וזה, יש פה שכל מעניין, כי אם אתה כאילו תעבור טיפה את המקסימום, אתה בבעיה. אבל אם אתה תהיה טיפה מתחת למקסימום, אז לא עשית את המאמץ האופטימלי. איך אנחנו הולכים לזה פנימה? קשור למה שאנחנו מדברים פה. כל מה שדיברנו. לא, למקסימלי ולא מקסימלי, אם היינו כאילו מחפש את האמת. אז פעם דיברנו על זה, אז ולדים, קודם כל בפשוט. נגיד שבן אדם נגיד רוצה... עכשיו לא אמרתי, יש לי שאלה. כן. השאלה, אני מבין שתיאורטית, כאילו אני יכול לצייר מודל של אימון הכי אפקטיבי. רגע, רגע, תעצור, עכשיו אתה, עכשיו איך אתה היית אמור לדעת את זה לבד? כשמישהו נותן לך עצה ואמר לך, אתה צריך לעשות כל פעם להגיע למאמץ מקסימלי.
ואתה יש לך ספק, אני חייב במאמץ מקסימלי או לא, איך אתה יכול לדעת? כל מה שאתה צריך לעשות, לשאול אותו למה. תסביר לי למה במאמץ מקסימלי, למה אתה אומר את זה? ואז דרך הנימוק שהוא נותן, אתה רואה האם זה מחויב, שזה ידע, האם, מזה אתה יכול לגזור, האם הצורה היא מחויבת או לא. מישהו אומר לך, אתה חייב עכשיו לנסוע, נגיד לקירת שמונה. למה אני חייב לנסוע לקירת שמונה? ואז הוא אומר לך, אתה צריך להתרחק, ואז אתה אומר, אני חייב לנסוע לקירת שמונה, או שאני חייב לנסוע לצפון, מה מחויב פה יותר, נגיד. אז איך יודעים? שואלים אותו, למה אני צריך לנסוע לקירת שמונה? אם הוא מסביר לך כי יש בקירת שמונה מישהו מסוים צריך לפגוש אותו, אז אתה צריך לנסוע לקירת שמונה, אם הוא אומר לך, לא, קירת שמונה, כי זה שם יותר קר, נגיד. אומר, בסדר, אני צריך לנסוע צפונית. זה הכל, הרעיון הוא להסתכל על המהות של הדבר, לשאול למה זה ככה, מה ההיגיון של זה, בדרך ההיגיון של זה. זו שיחה שהקשבתי מרחוק, אבל הבנתי את הלמה. לא, בגדול, בסדר, בגדול. עכשיו, האם אתה חושב, עכשיו, למה לא יכול להיות שרק במאמץ מקסימלי אתה תשיג תועלת? למה זה לא יכול להיות? מאמץ כלשהו. למה שזה יהיה דווקא מקסימלי? נכון, כל מאמץ כלשהו מביא לך להתקדם מסוים. נכון. חוץ מזה, זה גם עובדתית, גם מי שלא במאמץ מקסימלי משיג איזה תוצאה. זאת אומרת שזה לא מחויב. תן לי מה רוצים, מה אתה אומר? אני שואל, כאילו אני מבין שבתיאוריה אנחנו יכולים לסרטט איזשהו מודל של איך הוא משיג תוצאה מקסימלית בזמן הכי קצר. השאלה אם בפועל באמת אפשר לממש את זה באופן מדויק, או שבפועל זה יהיה את המרכיב של האי ידיעה. השני שאמרת. של סיכון. השני שאמרת. יהיה רכיב של סיכון בפועל. אתה לא יודע מה המקסימום שלך, זאת הבעיה מלכתחילה. אבל מה זה מקסימום? שאתה עוד לא עשית אותו. אם עשית אותו, אתה אף פעם לא יכול לדעת לפני שהרמת את המשקל כמה אתה יכול להרים. כאילו, אולי אתה יכול להרים עוד 100 גרם, אולי אתה לא יכול להרים את זה. ואם תשים את עוד 100 גרם, אולי אני לא יכול להרים אותו. אף פעם לא 100%. עכשיו בואו ניקח את זה לאנלוגיה שלנו, בסדר? נגיד שבינם נגיד רוצה לפתח את השכל. מה בן אדם רוצה? עוד שכל. מה הוא צריך לעשות? לאמץ את השכל. מה זה אומר לאמץ את השכל? לקחת איזה נושא. בואו נגיד לדוגמה, נגיד את האימון הפיזי. נגיד בן אדם מתאמן, עד שהוא עומד להתעלף, עד שהוא מתמוטט, עד שהוא מאבד את ההכרה, נגיד, אוקיי, נגיד לקח את עצמו לקצה, עד שהוא לא יכול יותר, כאילו כל התסמינים הפיזיים של בעם שממש ממש מתאמץ. עכשיו, גם בלאמץ את השכל, גם יש תסמינים כאלה. גם בשביל מה מאמץ את השכל, גם יש תסמינים דומים. זאת אומרת, יש תסמינים, מה הכוונה? בעם נגיד יכול לקחת את זה, נוסע לשאול את עצמו, אוקיי, מה הדרך לעשות את זה ואת זה? נגיד בעם נגיד רוצה להקים עסק, נגיד. ואז סתם, כי אני מנסה לראות שזה על כל דבר. אבל אפשרות אחרי זה לשאול את עצמו, מה אני צריך לעשות כדי להקים עסק? ואז הוא חושב כזה קצת, וזהו, אוקיי? אבל לעומת זאת יש מצב שהוא אומר, אני עכשיו רוצה מה אני צריך לעשות, מה אני צריך לדעת, מה אני צריך לעשות כדי להקים עסק, והוא חושב על זה וחושב על זה וחושב על זה וחושב על זה, וחושב על זה וחושב על זה וחושב על זה וחושב על זה, עד שהוא חוטף כאבי ראש, חרחורות, עד שהוא מוצא את הפתרון, נגיד. אוקיי, עכשיו זה נכון בכל תחום. עכשיו, שמה אני לוקח שאלה? והוא עוד פעם חופר וחופר וחופר וחופר, אז הוא בעצם מגיע לתובנה הבאה. בוא נגיד לדוגמה שהוא שואל את עצמו מה אני צריך לעשות כדי להקים עסק, אז אם הוא יחפור ויחפור ויחפור ויחפור, וייתן את כל כולו להבין את זה, יש שתי אפשרויות. או שהוא יגיע למסקנה שיש לו דרך, ואז הוא יעשה את זה, או שהוא יגיע למסקנה שאין לו דרך, ואז הוא ירד מזה. אבל בשביל להגיע למסקנה או זה, הוא חייב לתת את כל כולו, כי אם לא, הוא תמיד נשאר בספק. מה אני צריך לעשות כדי להקים עסק, אני צריך לעשות את זה ואת זה. טוב, אבל לא בטוח, לא יודע, ואז הספק ממשיך, מתגלגל. יש מצב ביניים. זה 100%, לא? שהוא חושב, אבל לא עושה כלום, הוא הופיך לחשוב מה זה קשור עכשיו? אמרת שתי אפשרויות. אני אמרתי שאם אדם ישאל את עצמו שאלה, נגיד סתם, אני רוצה להקים עסק, דוגמה, וישאל את עצמו את זה עד והוא יאמץ את השכל שלו עד הסוף על השאלה הזאת, בסוף יש שתי אפשרויות מה יגיע. או שהוא יגיע, אני צריך לעשות את זה ואת זה, או שהוא יגיע למסקנה, אין לי אפשרות. הוא פשוט יראה את האמת. מה שאני רציתי להרגיש, שהסוף יכול להיות גם אינסופי, נניח. לא. אינסוף זמן. בסוף, מתי זה הסוף? יפה. אז העצלן, מה הוא אומר? אוקיי, קודם כל יכול להיות שאתה צודק. אתה צודק, יכול להיות שאין לזה סוף. שלא משנה כמה זמן תשב, ברמה הלוגית. בסדר? יכול להיות שלא משנה כמה זמן תשב, אתה אף פעם לא תגיע לסוף הזה.
מצד שני, יכול להיות שזה תירוץ של עצלן. הוא יושב שעה לחשוב, הוא לא מצא תשובה, אז הוא אומר, אולי אני אשב עוד שעה, הוא אומר, מה, עזוב, אני אשב עוד שעה, מה, אולי אני צריך עוד 20 שעות, עזוב, בוא נלך להפסקה. אתה מבין? עזוב, אין סוף. עזוב, בכל מקרה אי אפשר להגיע לפתרון, אז בוא נמשיך לחיות ככה. עכשיו, עכשיו תקשיב, עכשיו תראה. בדבר שהוא באמת חשוב לך, אתה לא תעזוב אותו. אבל אם אתה באמת, תראה, השאלה היא מה בן אדם רוצה, זה מה שרבי נחמן אמר, מה בן אדם רוצה? הוא רוצה להרגיש שהוא יצא ידי חובה, כאילו כדי שמצפונית הוא יגיד ניסיתי, או שהוא באמת רוצה את התוצאה. אז אם הוא רוצה שיהיה לו תשובה, שניסיתי, חשבתי, בסדר, ניסיתי מה, ישבתי יום יומיים לחשוב, לא מספיק. אבל אם הוא לא מנסה לקבור, אם הוא לא מנסה לתרץ לעצמו שהוא ניסה, אלא שהוא באמת רוצה למצוא פתרון, אז זה לא משנה לו, כאילו, מה זה משנה? אז הוא אומר, אני אמות בדרך, זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שאתה נגיד באיזה מחנה השמדה, נגיד, ואתה יודע שהולכים להרוג אותך, אז אתה בורח. יכול להיות שאתה לא תצליח לברוח, יכול להיות שיהרגו אותך בדרך, אבל אתה אומר, זה לא משנה, אני ארוץ, ואולי אני אמות בדרך. נגיד אנשים, נגיד שבורחים במדבר, נגיד שעוברים במדינה למדינה במדבר. לא קשה, יכול להיות שימות במדבר, הוא יודע את זה. יכול להיות ש... כאילו, במטאפורה זה כמו נגיד, יכול להיות שאני אף לא אגיע למטרה שלי. אבל מצד שני, מה זה משנה? פה אני בטוח לא רוצה להיות. כאילו, אז אני אתן את המקסימום שלי, מקסימום אני אמות בדרך. אז בדימוי פה זה בעצם שאתה אומר, אני חושב על זה ומה שיהיה יהיה, לא אכפת לי, אני אתן את כל כולי לפצח את העניין. עכשיו, ברבי נחמן הוא מביא עוד דימוי, הוא אומר שיש דבר שנקרא מקיפים. מה זה מקיפים? שיש דבר שמקיף את הבן אדם, שכל, אוקיי? זה המוח של הבן אדם, וכאילו יש משהו שמקיף אותו. עכשיו, הוא אומר, מה שהבן אדם לא יודע, זה נקרא מקיפים, זה מחוץ לשכל שלו. ועכשיו, בן אדם צריך להכניס את המקיפים פנימה. כאילו, את מה שאתה לא יודע, אתה צריך לדעת. והוא אומר, לפעמים אתה מבין שיש משהו שלא מבין, אתה צריך לדעת אותו, ולפעמים אתה גם לא מבין מה אתה לא מבין. ואז אתה כאילו, זה יהיה שכל שהוא אפילו לא הגיע למקיף שלך, כאילו, הוא עוד לא נמצא לדך שאתה צריך להכניס אותו פנימה, הוא בכלל איפשהו רחוק רחוק. ואז הוא שואל איך, מה צריך לעשות בעצם, אחד, כדי להוליד את המוחין, מה צריך לעשות קודם כל כדי שבכלל השכל הזה יופיע מולך, ושתיים, מה אתה צריך לעשות כדי לחוות אותו או להפנים אותו. ואז הוא אומר שצריך צעקה בתורה ובתפילה. מה זה אומר צעקה בתורה ובתפילה? מה זה אומר בפרקטיקה? צעקה זה כאילו סוג של כוח. בן אדם צריך, בדיוק, הסיפור של המאמץ. נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם, נגיד דוגמה. נגיד בן אדם אומר, אני רוצה להגיע למצב שכל מילה שאני מוציא מהפה, נגיד 50%, 50% המילים שאני מוציא מהפה, אני מודע אליהם, נגיד. עכשיו, זה קשה. אבל אז מה? אתה צריך לצעוק על עצמך עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, מיליון פעם, עד שזה יעבוד. עכשיו, אם בן אדם מראש אומר, אבל יכול להיות שזה לא יעבוד, מה זה נקרא 50% מודע? לא, אמרתי, עדיף 100%. אמרתי, בוא נגיד ש50% מהזמן, אתה אומר, אני מוכן 50%, 20% מהזמן להיות מודע לכל מילה שהוצאתי מהפה. לגיטימי, לא? להבין את המילה, את השלכות. לא, לשים לב, שאתה מוציא מילה מהפה,